אנחנו בחלק שני בתרגיל אנימציה לחבר את האובייקט לקו. בקיצור, עשיתי ספירה, שמתי בתוך התמונה של כוכבי לכת, היא לא נראית הכי משהו אבל היא עובדת. אחרי זה מתחתי פוליגון ופשוט לקחתי את הפייסים שלו, הרמתי אותם למעלה ולמטה בהתאם לשינוי גובה שעשיתי בקו של הקרב. וסתם הוספתי פה איזה עיגול כזה נחמד וזה, זה נראה כרגע בערך ככה. עכשיו רואים שהטנק עולה ויורד פה, הוספתי פשוט עוד ריג, אני עכשיו אראה את זה. סבבה, בוא נלך בוב. על הטנק עצמו הוספתי עוד ריג, קראתי לו ups and downs. פשוט יצרתי בטרנסלייט של ה-Y את הריג ונתתי לזה קי, 4 קיים בעצם, ונכנסתי להייפרשייד והפכתי את זה לאינפיננט אנימיישן. להפוך את זה לאינפיננט נכנסים קודם כל עושה view infinity, עכשיו הורדתי את זה, אני עושה view infinity. בקרב עולים למעלה לפרי-אינפיניטי ופוסט-אינפיניטי, כלומר מה שיהיה קודם לזה ומה שיהיה לאחר מכן, כלומר עשיתי את זה תמיד, ועשיתי אוסקילייט, לא ליניאר, לא סייקל, לא כלום, רק אוסקילייט, והרמתי את האחרון כי זה הסתדר לי טוב פשוט בקטע ששם בכל הגופשושיות האלה שהוא כאילו ממש מרגישים שהוא עבר אותם כזה עם זה שלו. עכשיו רואים אפילו שהאנימציה מסתיימת, זה עדיין ממשיך. אז 4 קיז, הפכתי אותם לאינפיניטי, ויש לי את הטנק שהוא נתקל בכל מיני קשיי דרך. את הקפיצה, שהוא פשוט יוצא מפה, פשוט עמדתי פה, ולחצתי על W, והרמתי אותו פשוט למעלה, ונתתי לזה אנימציה. ואז שרציתי שהוא ירד, אז התקדמתי עוד טיפה. הטנק עדיין ממשיך, לא משנה. ופשוט, רגע, אני על ups and downs, ופשוט הרמתי את זה למעלה. ה-Y כרגע נעול לי, כי הוא כרגע נשלט רק על ידי זה. אבל לפני שעשיתי את זה, פשוט נתתי לו את זה. לפני שעשיתי את ה-ups and downs, את הריג. זה נראה כרגע עם באמפ על המפה, שיהיה באמת קצת ירחי כזה. עדיין לא החלטתי על הצבע שלו. עכשיו אני עושה את הגלגלים שלו. עכשיו הגלגלים גם עושים אינפיניטי, שיהיה סייקל כל הזמן. לקחתי גלגל, עשיתי לו את הריג, קראתי לו ספינס, וכרגע יש לי גלגל שמסתובב. כרגע זה כל הגלגלים, פשוט נתתי לכולם את אותו ריג של הספינס. עכשיו אני רוצה שזה יהיה ממש מהיר, אז אני כרגע עדיין עובד על זה, אבל אני אראה לך איך עושים את זה. פשוט לוקחים אותו, נותנים לו פה למטה קי. אבל משהו חשוב מאוד, ברגע שיוצרים ריג אסור בחיים לתת S, כי כמו שרואים זה עושה כל מיני שטויות כאלה מוזרות עם כתום וירוק שאין לי מושג מה הם אומרים. בשביל לתת קי אני פשוט או משתמש, כאילו אוטו קי כבר יעבוד אחרי שאני אעשה את זה, אבל אני פשוט עושה כפתור ימיני על הספינס, key selected, עובר לאן שאני רוצה לעבור. נגיד אני רוצה שזה יהיה ממש מהיר, אז נגיד ב3 פריימים אני לוחץ על הספינס, נותן לו כזה, ועכשיו אני לא צריך להתאמץ יותר מדי, אני הולך להייפר שייד. האינפיניטי כרגע, צריך לסמן אותם, דפקט, צריך לסמן את כל הקיז, ועכשיו זה יעבוד לי. הנה, זה עבד פה, ובפוסט אוסקילייט. כרגע זה נראה ככה לנצח. בואו אני אחזור לתצוגה לראות מה העניינים איתו. אני אעמוד פה. גו. בואו נראה אותך אם אתה עובד. כן, הגלגל מסתובב, קבוע. קבוע, יפה. עכשיו פשוט אני עושה את זה על כל הגלגלים. נותן להם את הפוסט אינפיניטי וכל החרטה הזאת. יכולתי פשוט
עדיין פשוט לא סיימתי להגדיר את כולם, אבל בשביל לחסוך עבודה אם יש הרבה גלגלים, או לפחות 4, פשוט לסמן את כולם, כי גם ככה יש להם את אותו ספין, ולתת להם את האנימציה בו זמנית. Key Selected, לעבור לפה, פשוט במקום לעשות 1-1 או 2-2, אז לתת את זה כמה פעמים, בכמה גלגלים, ואז הכל עובד כמו שצריך. סבבה. זהו, זה התרגיל בעיקרון. מקווה שאין עוד הרבה שאלות ואני אחסוך קצת בווידאו שזה לא יהיה כזה כבד ותביני מה קורה.